מה קורה אנשים כאן וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, והיום אני עם בוני רינשטוק. אז היום אנחנו עומדים לעשות טעימת ממתקים. מוכנים לממתק הראשון שלנו? כן. מה יש בשקית? שלום ילדים, הצעצוע הראשון שלנו זה אסלה לגמרי נורמלית. עכשיו בואו נפתח. מה אתם חושבים על דרדסים? דרדסה אחלה. דיבות של צלחת. אוקיי חברים, כאן יש לנו, אנחנו פותחים את זה. זה טעים אבל. זה אחלה. אז הדירוג שלנו לדבר הזה הוא 7. אני גם מדרגת 7 מתוך 10. זה טעים. אבל זה פשוט. ממתק הבא ילדודס. את מוכנה לממתק הבא רוני? אנוכי מוכנה לממתק הבא ילדודס. נכון אתם מכירים שטובלים צ'יפס בקטשופ? אז זה רק יותר מסרטן. תסתכלו. זה לא ספונסר. לא, זה... היא פשוט לא מצליחה מספיק. תשלחו את זה לכל החברים שלכם. לכל המשפחה, תשלחו. ותגידו תשלחו בוני רינשטוק לסבתא. המלכה. תשלחו לסבתא. היא תאהב את זה. כן. עם השיניים השופעות שלה. אוקיי, זה אני ניצחה את הצ'יפס. הצ'יפס. יש לזה טעם של גומי בננה. נכון? כן. סביר. עכשיו, תטעם את הקטשופ. ואני... את לא חייבת לעשות את זה. אני אעשה את את זה. לא חייבת אני לעשות את זה. אעשה. אל תעשי את זה. אתם רואים? זה לא כזה נורא. 3, 4 זה מרגישה את הפעם. אני מדרגת את זה 7. אני מדרגת את זה 6. זה 7 מכיוון שזה די בייסיק. אבל זה לא כזה טעים גם. את מוכנה לממתק הבא? כן ילדודס. זה הממתק הבא. ככה אחד נראה, תטעמי את זה ראשונה. זה טעם של קמח קצת. לא כזה גרוע. לא כזה גרוע, אבל אני... שזה טעם של תות כזה. כן, וזה גם איזה קטן כזה. כן. אז אני מדרגת את זה 6 מתוך 10. 7. וילדים, היום אנחנו נאכל משחת שיניים. אפשר לראות לפי האזהרה שזה טעים. סבבה.
אחלה, נכון? דרדסית? אני לא אוהבת את דרדסית. היא כזאתי, לא דבר נגד נשים. אני אישה, אני יכולה להגיד דברים נגד נשים. אבל דרדסית פשוט לא נחמדה. תסתכלו איזה צלחות פרפי. אתם רואים את הדבר הזה? זה המשחת שיניים. את זה אנחנו הולכות לאכול. אנה קודם, כי יש לה את הכפית זהב. לא, אוקיי, לא, אני לא אוכלת את החם הזה. לא, זה כל כך רע, לי יש גשר. אני לא יכולה לאכול את זה, אנה. זה מסטיק. כן, זה כל מיני עיסה. איזה טעם של מסטיק זה רגיל? נדבק לשיניים? לא. תביא את זה לטיול השנתי. נראה לי... לא, זה טעם של מסטיק רגיל. נכון. לא כזה טעים. דרדס חזק מדי. כאילו סתם שוויצר, נכון? כאילו הוא לא באמת צריך את כל השרירים. תכתבו אם אתם מסכימים עם בוני רינשטוק בתגובות. קרדיט לג'ינג'י העומר שנתן את השם בוני רינשטוק. אז אנחנו מדרגות את הדבר הזה 3 מתוך 10. ואת? 5. זה לא לקנות את זה. יש מסטיק רגיל. זה יותר טוב. ויותר זול נראה לי. את מוכנה לממתק הבא? כן! אז אנה חותכת את הניילון. זה נראה מספק. שיו. אני מפחדת. זה חמוץ, אבל זה גם לא טעים. זה אתגר החומץ. ואני אוהבת חמוץ, אבל זה גם לא טעים. אני לא אוהבת חמוץ. זה מגעיל כל כך. אתם רוצים את זה? אני מגרילה את זה. אל תשתתפו בהגרלה. אם תעשו לייק, אתם לא תקבלו את זה. תעשו לייק. תעשו את זה. אני מסתכלת עליכם. את זה אני מדרגת 2 מתוך 10. גם אני מדרגת 2 מתוך 10. זה דוחה, אוקיי? לא, אבל זה תגיעו ל-50 לייקים, אתם רוצים את זה. זה כל כך דוחה. שפשוט... זה פשוט ממש דוחה. אתם לא מבינים. אתם כן תבינו אם תגיעו ל-50 לייקים. מה זה המקל המסתורי שיש פה? אומייגאד, זה מה שעשיתי כל הסרטון. אני חושבת שזה סימן משמיים. זה סימן משמיים, מתי הוא מוסיף? וזה סוכריות קופצות. כן. אומייגאד, אתם רואים את זה? זה לא המתוכנן. יותר טעים מהראשונות. אני מדרגת את זה 10 מתוך 10. גם אני, 10 מתוך 10, במיוחד בגלל הסוכריה המקל. תסתכלו. תוסיפי פפה פיג, פה, תסתכלו, פה, יש פה ממש, יש פה פפה פיג, הנה פפה פיג. ילדים, דרדסים הם אחלה יצורים, פשוט החתום של גרגמל, איזה מסכן, שנים של התעללות. גרגמל מכריח אותו לשנוא דרדסים, אבל מה אם מבפנים הוא אוהב דרדסים? תסתכלו, אני בצבע של הדרדסים, אני דרדסית. לא, אני לא דרדסית, דרדסית לא טובה. הנה, אנה תשים דרדס פה. או פה. או פה. איפשהו. בבקשה תשים דרדס.
או פאפי. או פיצ'וץ. תפוצצי אותי. טעים. 10 מתוך 10. אתם זוכרים את הממתק הזה? מצאנו אותו. זה אומנם לא הוא, זה חיקוי שלו. אבל תסתכלו על זה, זה הקלאסי, ויש עוד טעם. One eternity later. לא כזה טעים. אין לזה טעם. טוב חברים, אנחנו מקוות שנהנתם מהסרטון הזה. אם אתם אהבתם, תסמנו לייק. אם הגעתם עד לפה, תגיבו למטה בתגובות מרשמלו. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. ביי. ביי של הדודס. תשמרו על דודסיכם.